שלום לכם, ערב טוב, הורות בשידור חי, משדר מיוחד לרגל משבר נגיף הקורונה. אני סיוון רב מאיר מניו יורק, וחמותי היקרה, מנחת ההורים זיוה מאיר בישראל, בירושלים. ערב טוב. ערב טוב, שלום שלום. שלום לכולם, ושלום לך סיוון בארצות הברית. זו השיחה הכי רגועה בימים אלה בין קלה לחמותה, נדמה לי. אולי זו בכלל שיחה רגועה בין קלה לחמותה, לא בימים אלה. אני אגלה לך כמה ילדים אני משתיקה פה ברקע, כי אצלכם כבר ערב לילה בישראל, אצלנו עוד צהריים, וחברה ישראלית שגרה כאן בניו יורק אמרה לי, יואו, אצל כל הגיסות שלי בארץ עוד יום כבר עבר, ואצלנו רק צהריים. בזה באמת אולי נתחיל. אנחנו נפגשות כאן כדי לענות לשאלות. את מקבלת בימים האחרונים המון שאלות שקשורות בהנחיית הורים, יחסים בין אחים, זוגיות והכל בצל המשבר העולמי הזה, שהוא באמת באמת מבהיל. וכיוון שהצטברו כל כך הרבה נושאים, החלטנו לנסות לפרק אותם. האמת שאני אגואיסטית, החלטתי גם לקבל עצות לעצמי, זה משדר מיוחד וכו', אבל רוב ככל השאלות כאן מאוד מאוד מטרידות אותי. את יודעת היטב שחמישה נכדים שלך מושתקים פה עכשיו ברקע, רחבי הבית שלנו בניו יורק, מקווה שזה יעבוד לאורך כל השידור. חמישה נושאים אספנו מבין כל השאלות והמצוקות שעולות מהשטח, והנושא הראשון הוא פשוט אימאלה. את מבינה את התחושה? את שומעת אותה מאנשים ונשים, נכון? אימאלה. אני שומעת אותה מעצמי. מעצמך. אני גם לא גיבורה כל כך גדולה, אבל בואו נראה שכן. איך כן? כן. אימאלה זה אומר בעצם את הפחד. וזה פשוט מדהים לראות בכל פעם מחדש, איך הפחד הוא יותר מהדבר עצמו. כי האמת שבכל ספר מתח, בכל סרט, יודעים את הסוד שהאי-ודאות זה הדבר הכי מפחיד. ויש פה משהו שאומרים לנו שוב ושוב שלא בדיוק יודעים, וגם מה שיודעים אנחנו לא בדיוק יודעים מה שיקרה. והאי-ודאות הזאת כאילו, כשאנחנו מרגישים שאנחנו בוודאות כאילו, עוד לא פגשתי את האדם שתכנן יום ובסוף היום הוא אומר, אכן, היה כמו שתכננתי. אבל יש לנו מין אשליה כזאת שהכל בשליטה, וכאן נוצר מין מצב כזה בדיוני, שהכל לא בשליטה, ורק מנסים להחזיר את השליטה, והפחד, פשוט הפחד הוא הנגיף המסוכן ביותר שקיים כרגע לדעתי. ממש נגיף. אגב, ומה אומרים שיש פחד כזה גדול? כמו שאמרת, אימאלי. לא, זה יפה שהולכים לאימא, גם אני ב-38, אבל אני בתחושת אימאלה, כי כל אחד בסוף בורח לאימא כשהוא קצת נכון, מפחד. נכון, נכון, ולכן, אז בואי גם אנחנו נברח לאימהות ונדבר קצת מה זה להיות אימא. למה אומרים אימאלה כשמפחדים, ולמה במצוקה, ולמה בכלל אימאלה זה המקום הבטוח לילד, וכולנו ילדים עד בכלל, כאילו, זה לא נגמר. גם קשישים אומרים אימאלה, זאת אומרת, המקום המוגן הזה, הבטוח הוא אצל אימא. הוא אצל הורים. אבל זה נורא קשה להיות, נורא קשה להיות המבוגר האחראי, בדיוק דיברנו על זה כאן בבית, על מלחמת המפרץ. בעצם זה סוג של מלחמת המפרץ שלהם. אני הייתי אז ילדה, והעולם כולו התמוטט. יש איזה רשע אחד סדאם שישלח עלינו טילים עם חומר כימי, וצריך לשים מסכות, להיכנס למקלט. את זוכרת את התקופה המשוגעת הזו. ולנו כילדים זה גם הייתה תקופה מאוד קסומה, אולי בזכות ההורים. ועכשיו אנחנו פתאום המבוגר האחראי, זה באמת אימאלה. כלומר, הם מלחמת המפרץ שלהם, ואנחנו אמורים לשדר ביטחון, שאין לנו אותו. זה באמת באמת מבהיל. נכון, אז זה מעניין שהרבה מקשרים את זה למלחמת המפרץ, ובחוויה שלי היה המון באמת אימה במלחמת המפרץ, לא ידענו מה יהיה, וכן מרעילים את המים ולא מרעילים את המים. אני הרבה חושבת על נחמן שי בימים האלה, שהיה לו ככה תפקיד המרגיע הלאומי, עם הכוס מים, לשתות, כבר חיכינו תמיד שכבר תגיע הכוס מים הזאת. כן, אז היום זה לשטוף ידיים, כן, אבל באמת חסרות מאוד, כן, נכון. כן, זה סלוטייפ דמיוני. אני, החוויה שלי דווקא ממלחמת המפרץ, זה שכל הילדים ישנים ביחד בחדרון קטנטן, היה לנו ככה מקלט קטן, ממד זה נקרא, או בבית, ואת יכולה לשאול את ידידיה איך זה היה, פתאום כל הילדים מצטופפים בחדרון קטן לכל הלילה לישון, ואף אחד לא מתלונן ואף אחד לא רב עם אף אחד, והכל נעים והכל נחמד והכל טוב, וככה כאילו היה יותר בטוח כבר להשכיב בחדרון הקטן הזה, את הילדים
זאת אומרת שיש גם זיכרונות מתוקים, אבל בואי נחזור לאימא הזאת, מה יש בה באימא הזאת? את יודעת כבר את החישים לאימא ולאבא, שיהיה כתר על הראש. והיום אנחנו מתעסקים כולנו, כל העולם מתעסקים הרי עם קורונה, עם הכתר הזה. וכשאומרים אימא לה, בעצם מתכוונים לאימא שיש לה כתר על הראש. כשאומרים אבא לה, מתכוונים לאבא שיש לו כתר על הראש. אז קודם כל, כתר על הראש לבורא עולם, בוודאי שהוא האבא המרכזי, הוא ההורה המרכזי של כולנו, ואנחנו מתחברים אליו, והוא נתן להורים כתרים בפני עצמם, שהם מניחים על ראשם. כל הבעיה שההורה, שהאימא לחמודה הזאת, שוכחת כל כך הרבה פעמים, שיש לה כתר על הראש, היא מתנהגת כמו שפחה ולא כמו מלכה, והיא לא זוכרת שיש לה כתר מלוכה, לא כתר גאווה, לא כתר שחצנות, לא כתר שתלטנות, לא כתר, ממש לא, אלא כתר שליחות. כתר שליחות זה אומר, בורא עולם שם אותי אימא במקום הזה, אותי אבא, המקום הזה בשליחות לילדים שלי. וכשאני מרגישה את השליחות הזאת, הרבה יותר קל לי אם זה להרגיע, ואם זה לקבוע כלילים, ואם זה לשים גבולות, ואם זה לצחוק ולשמוח ולשחרר. דרך הכתר הזה, התפקיד שלי הרבה יותר ברור, הרבה יותר מהותי, ואני מקבלת ממנו המון כוח לשליחות ההורית הזו. כלומר, לקום בבוקר ולהזכיר לעצמנו את השליחות, דרך אגב, זה קשה הרבה יותר מעבודה בחוץ. את יודעת היטב שבוטלו לי כאן בארצות הברית, אנחנו בשליחות כאן של תנועת המזרחי, ובוטלו לי כאן הרצאות על ימין ועל שמאל, בעצם כולן, היום בוטלה הרצאה האחרונה, אוניברסיטת קולומביה, אחרי שאתמול פילדלפיה ביטלו, ולפני שבת פאלו אלטו, וטורונטו, ומונטריאול, ווושינגטון, ומי לא, הרצאות שנקבעו כאן עם קהילות אמריקאיות מסודרות, חודשים מראש, כמובן שכלום לא מתקיים, ונגיד היום היו אמורות להיות לי שתי הרצאות, באנגלית, אחת, כל אחת על נושא אחר, אני חושבת שהרבה יותר, עם מצגות ודפי מקורות ולהכין, אני חושבת שהרבה יותר קל לצאת החוצה ולתת שתי הרצאות, מלהיות סגורה בבית עם חמישה ילדים כל היום. כלומר, יותר קל לנו למצוא את השליחות בחוץ ולהרגיש את המשמעות בחוץ מאשר התוהו ובוהו שהלך כאן היום ברחבי הבית. כלומר, גם בזה יש משהו של למצוא תפקיד בזה ולא במקומות אחרים. כלומר, להבין שזה חשוב. כן, נכון. קודם כל אני סומכת עלייך שבטח את לא אומרת את זה לילדים, שהם כל כך הרבה עכשיו מדברים על זה, לא להגיד לילדים שהם כמו פנצ'ר בגלגל באמצע הדרך או משהו, אוף, הכל עכשיו והתקלקלת לילדים בבית, אלא כמובן אני יודעת כמה הרגשה טובה, איזה תחושה טובה של שייכות את נותנת, ברוך השם לילדים שלך. תראי, לא, האמת שראיתי את הטקסטים האלה שרצים בוואטסאפ של אמהות ש... שומעות, לא להגיד לילדים, אוי ואבוי, נתקענו לחודש בבית, אבל בכל זאת, את לא יכול לשקר, גם הם היו מעדיפים לצאת לפארק או לקניון. או... נכון, נכון, אבל לכולנו, זה לא רק בתור הורים, לכולנו יש מין כזה, כזה בחוץ, מקבלים, איך אומרים, בחוץ יש, מקבלים במזומן, ובבית זה בצ'ק דחוי. זאת אומרת, העבודה בבית היא באמת יותר סיזיפית, והיא השקעה יומיומית, המון נשימה, והמון סבלנות, והמון... אבל בעצם השכר האמיתי, הנחת, שזאת מילה כל כך לא מודרנית, נחת. ואנחנו רוצים נחת, אנחנו כבר לא משתמשים... באמריקה אומרים, היידי שנחס, את יודעת, הנחת היהודי. נכון, נכון, נחת יהודי אמיתי. עכשיו, ברצון, הרצון הזה נשאר, הכמיהה לנחת, מה זה נחת? נחת זה שמחה, זה שלווה, זה אהבה, זה חיבור. הרצון, כמה שהמילה הזאת לא נמצאת היום, אולי שיותר בסבבה ויותר כל מיני כאלה, אבל נחת זה בעצם מבטא את מה שכולם, גם אמהות צעירות וגם אבות צעירים, בעצם זה מה שרוצים. ובבית, זה המקום של הנחת, בסופו של יום, זה המקום בסופו של יום, גם כל יום, כפשוטו, וגם בסופו של יום, שלוקח קצת יותר זמן, זה המקור לנחת. אז לפעמים באמת, פשוט בבית, פושטים את בגדי החוץ, אבל לכן כל כך חשוב, כשפושטים את המדים של השדרנית, של הרופאה, של האחות, של המורה, לשים את כתר ההורות ואת הגלימה,
זה כתר לפי מידות, זה לא עוד פעם, זה כתר, ואני יודעת שהרבה פעמים כששומעים את זה מתחזקים, ואחרי תקופה מבקשים ממני, בואי דברי שוב על הכתר, ולכן אני חוזרת לזה שוב ושוב, כי אני הכתר נפל, תעזרי לנו. הכתר, בדיוק. אז אולי זאת הזדמנות באמת, עם כל הקורונה, לשתף אתכם במסרון שקיבלתי ממש בימים האחרונים, מאימא שלבדה אצלי בסדנה, וטסה לארצות הברית, דווקא בעלה, הוא היה בתפקיד, הוא עבד כרופא בהדסה, ועבר לעבוד כרופא בארצות הברית, ודווקא כשהוא חזר לביקור קצר בארץ, פרצה מגפת הקורונה, והיא נשארה עם הילדים בבית, וברשותך סיוון, אני רוצה להקריא מה היא כתבה לי משם מארצות הברית, שזה שוב נזכיר לנו את ה... למה כל כך חשוב לי הכתר הזה? היא כותבת כך, שמה מיכל, זיו היקרה, אני מקווה שאת בטוב. רציתי לשתף אותך במשהו. ביום שלישי השבוע הודיעו לנו שאנחנו צריכים להיות 5 ימים בבידוד. אנחנו גרים בלב הקהילה היהודית בניו ראשל, בה התפרצה הקורונה בניו יורק. ההודעה הגיעה בבוקר, תוך כדי שארגנתי את הילדים להסעה, נשלח לנו מסרון שבית הספר סגור עד להודעה חדשה, ובית הכנסת גם הוא נסגר, קהילה שלמה בבידוד. מרק בעלי טס יומיים קודם לכן ארצה, והייתי לבד. באופן מאוד לא מטאפורי, אחזתי את ראשי ושאלתי את עצמי, איך אני עושה את זה 5 ימים בבידוד, עם 5 ילדים בגילאי 9 חודשים עד 8.5? איך? אבל אז בדיוק, כמו בותלבש אסתר מלכות, נזכרתי בשיעור איתך על הכתר ההורי שהשם שם על ראשנו, ההורים. זהו, אמרתי לעצמי, יש לי את הכוח לזה, יש לי כתר, קורונה, שמתאים רק לי, ואם זו ההזדמנות שניתנה לנו, ננצל אותה עד הסוף. עברו עלינו 5 ימים נפלאים של גילוי מחדש של זמן יחד, שמזמן לא היה כמותו. באמצע גם שבת שלמה, באי אפשר היה אפילו ללכת לפארק, היה מאתגר בהחלט. היו רגעים לא פשוטים כמובן, אבל עכשיו, כשהודיעו לנו שזה יימשך לעוד 1.5 שבוע, הצלחתי לחייך, להיטיב את הכתר על הראש ולומר לעצמי, אני מוכנה ומודה על ההזדמנות. והעיקר שתהיה לכל החולים בעזרת השם, רק רפואה שלמה. אמן, וואו, מקסים. אוקיי, זה באמת אתם הסוד בסדנאות שלך, מי שמגיע מעמיק בנושא הזה של הכתר, אבל גילית לנו פה את הסוד באופן חופשי לרגל המצב, ומאימאלה הפכנו למלאכים ומלאכות, שליחים ושליחות. אנחנו עוברים לנושא השני, פה באמת הרחבנו ואמרנו כי זה הבסיס, אנחנו עוברים לתכלס, והנושא השני, והוא עלה מרוב השאלות שהגיעו אלינו, זה מה עושים בבית פנימה. הזמן נמרח כמו מסטיק, הילדים, הם מטפסים אחד על השני או על ההורים, הם רבים, כל הלוחות הזמנים המרגשים האלה, כל האימהות החינוכיות ששולחות איך הילד שלהם ב8 קם, ב8:15, הם אוספים את הצעצועים, ב8:30 מתפלל, ואז הוא מכין את ארוחת בוקר ואת הצהריים, ויושב ולומד, זה מאוד יפה בפרקטיקה, על הדפים היפים שמעבירות, זה לא קורה במציאות, ואנחנו עם הכתר היפה שלנו, באים אל מטבח הפוך, סלון מלוכלך, וב-12 בצהריים מישהי כתבה, נורא יפה ראיתי, מישהי שהצטלמה ליד הלוח היפה, מכינו אתמול לוח נורא יפה, 8, 9, 10, 11, הצטלמה לידו וכתבה 12, וכולם עדיין במיטות. זה חבל שהם כבר קמו מאז, אבל תכלס, איך מתרגמים את כל זה לפרקטיקה היומיומית? זה נכון מאוד שבבית שפחות יש שיתוף פעולה, אז בזמנים כאלה זה תופך על הפרצוף יותר, נכון, וזה חבל. אבל בבתים שיש יותר שיתוף פעולה, אז זה גם, ברוך השם, רואים פירות. אבל אנחנו כולנו, באמת כולם יכולים להגיע למקום הזה, כי אנחנו לא מדברים על לתת הוראות או פקודות, פה זה לא צבא, אבל כן להגיע למקום של שיתוף פעולה, של רצון משותף שיהיה טוב בבית. זאת אומרת, שוב, כשאמא מסתובבת כמו מלכה, היא לא איזה מלכה וכולם נתינים בממלכה שלה, אלא כולם משתפי פעולה כחלק מהמלכות הזאת. וכשאמא משתתפת עם הילד שלה,
היא גם יכולה, אני רק אתן לך רעיונות מהיומיים האלה שאני שמעתי, ודווקא מאבות, אבא אחד שאמר לי שנגיד, אז זה דווקא כשילד עוד לא קם למוסד החינוכי, אז הוא אומר לי, וואי, מה, את עוד ישנה? זה לא פייר, את מגרה אותי, גם אני רציתי עוד לישון, זה לא פייר, כאילו משתף במה שהוא גם כן. מה, אתם לא מוכנים? גם לי קשה להתכונן, כאילו באמת, ממקום אמיתי, זה אבא שאוהב לישון. בחוויה אחרת של אבא ששיתף אותי הערב, שהוא עשה לבת שלו מין טבלה כזאת, שזאת ילדה שקשה לה, לא יודעת אם להגיד, תחיית סיפוקים, או היא מתעצבנת בקלות, כמו הרבה ילדים שמתפרצים, ומה שלא הולך בדיוק כמו שהם רוצים או משהו, אז הוא הכין לה טבלה, והיא ממלא, היא עושה לעצמה, מתי היא התגברה, מתי היא חיכתה, מתי היא לא התפרצה. עכשיו, למה, ובסופו של דבר היא צוברת את הנקודות שלה. עכשיו, מה זה שונה מכל הטבלאות שעושים מאוד לילדים? בדרך כלל ההורה עושה את אבי, כאילו אתה בסדר ואני המחליט בשבילך כמה, איך היית. פה ההורים אפילו לא יודעים שהיא בעצם רצתה להתפרץ והיא לא התפרצה, שהיא בעצם רצתה להגיב ולפקוט והיא לא הגיבה, זאת אומרת, זה מין מסלול שהילדה עובדת מול עצמה, מקבלת את הערכה על זה, אבל לאט לאט לומדת לבנות את העולם הפנימי שלה. כשילדים לומדים לבנות ולהתחבר יותר יותר לעולם הפנימי שלהם, כשכמובן גם ההורים שלהם מחוברים לעולם הפנימי שלהם, אפשר ליצור מצב של שיתוף ברגשות, של שיתוף בצרכים, של השתתפות איתם, שהם משתתפים איתנו, ולכן היום לא יכול להתחיל בלי שכולם כבר לא בפיג'מות, זה חייב להיות כלל ראשון. פיג'מות ו... באיזה שעה? תוריים כזה, אז מתי מדובר? אז זה כל בית צריך להחליט מה מתאים לו, יכול להיות שיש בתים שזה יהיה ב-7 בבוקר, ב-8 בבוקר, ב-9 בבוקר, זה לא יכול להיות אחרי, זה לא יכול להיות כי זה באמת נגד מה ש... אל תקחי כרטיס לניו יורק. בסדר, ב-9 שלכם. הלבוש הוא מאוד מאוד משמעותי כאן, ילד מלובש, ילדה מסורקת, לא עם שיער ככה, אלא היא מסורקת בדיוק כמו שהיא מגיעה לכיתה בעצם. אנחנו יודעים כמה הבגד משפיע על האדם קודם כל, אז גם אמא לא מסתובבת כמו איזה צ'רלנדה כזה בבית, אבא כבר לא מסתובב בפיג'מה, אז גם הילדים זה א' ב', להתחיל את סדר היום, כולם הרי רעבים, צריכה להיות איזושהי ארוחת בוקר, אבל היא חייבת להיות באיזשהם תנאים של התארגנות משותפת. מי מכין, מה מכין, אמא מכינה, ילדים מכינים, אבא מכין, כולם מכינים ביחד, או אחד מסדר חדרים ואחד מכין אוכל, אחד שמכין לו זה שמוריד, מחר זה שיפנה את השולחן יהיה זה שהיום יכין את הארוחה. זאת אומרת, לעשות משהו בשיתוף פעולה של כולם, עם תכנון של כולם, אני לא איזה נותנת הוראות מלמעלה. אבל הנה, כותבת לנו למשל דקלה, אחת מהמאזינות, כותבת, הכל נהיה כמו מסטק, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, אי ארוחת ערב, כל היום זה סביב התעסקויות האלה, עד שהוא התלבש והוא אכל, אז הוא התעורר והוא פתח את המקרר והוא סגר, שוב זה מסטיקי כזה, הרי זה לא מחנה צבאי, כל ילד עם הלוז שלו, זה ימין איזה, הבנת את השאלה. הכי חשוב לדקלה ולעוד אמהות כאלה, שהם כן יאמינו, אני יודעת שבדרך כלל הורים שזה כבר קורה אצלם, הם צריכים לומר, טוב, אצלנו זה לא, אולי יש אמהות מאורגנות כאלה, אלה שמצלמות הילדים כך, אצלי זה לא יקרה. כן, זה יכול לקרות בכל בית, לפעמים זה מתפקשש וזה בסדר, אבל בעיקרון זה כן יכול לעבוד בכל בית. אני רואה הורים שמחליטים לעשות, הרי זה הכל בראש, ברגע שההורים מחליטים לעשות את השינוי הזה, זה קורה. זה משהו שלא יכול ללכת בלי זה, זה כמו, כמו משהו, לכל בית יש דברים שהם ברורים, יש בתים שילד לא יתחיל את היום בלי שהוא מצחצח שיניים, יש בתים אחרים שזה נראה להם אופוריה להגיע בכלל למצב של צחצוח שיניים, יש בתים שהיום לא יתחיל בלי שהילד מתפלל שחרית, יש בתים שזה נראה אופוריה, מה פתאום שילדים מתפללו, יש בתים שהיום לא מתחיל בלי נטילת בוקר, יש בתים שיגידו איפה נגיע לנטילת בוקר, ברגע שזה מאוד ברור להורים, מאוד ברור להורים, ולא לשיח בכלל. היום לא ממשיך לפני שכך וכך קרה. סמכות פנימית, זה בא מתוך איזו סמכות פנימית שלי, אני לא צריכה לצעוק את זה.
פשוט משדרת את זה ב... אני משדרת את זה כשקודם כל, אני מאמינה שאני יכולה, אני מאמינה שיש לי את זה, ואני לא חושבת, טוב, אני, יש אולי מאוד כאלה, אני לא ביניהם. אני מאמינה בכוח, בשליחות שלי ובכוח ההורי שלי, שיכול כוח במובן החיובי, לא כוח במובן של, של שליטה, של נוקשות, אלא במובן החיובי, אני מאמינה בעצמי כאימא שכן, הבית שלנו גם יכול להיות מהבתים האלה. שיהיה, אז עוד פעם, כל בית עם הסדרים שלו, לא בכל בית, המיטות יהיו בגוד מסודרות, אבל זה יכול, כן, זה יכול, צריך החלטה קטנה, לאט לאט, נגיד, קודם להחליט איך זה מסודר, איך מתאים לנו, 3 ארוחות ביום, 5 ארוחות ביום, מי מכין, מה מכין. אני בעד דבר ראשון, פיג'מות אאוט, זאת אומרת, זה, כי ברגע שילדים כל היום פיג'מות, ובין השורות אני שומעת גם איזו ישיבה משפחתית, כלומר, יושבים, מדברים, חושבים. בהחלט, בהחלט. אני בדרך כלל מדברת על השיחה הזאת, או לפני הקיץ, לפני החופש הגדול, או לפני פסח, אבל פה הקורונה הובילה אותנו לשיחה משפחתית כזאת, אולי שתקרה גם עכשיו, אבל זה יכול גם להיות שיחה תוך כדי. זה יכול להיות שיחה תוך כדי, כי לכולנו חשוב שיהיה נעים. כשילדים מסתובבים בבית עם פיג'מות, זה לא נעים. אוקיי, אומרת לנו סיגל, סיגל מתל אביב, התקופה הזו רק מעצימה את כל הבעיות שידעתי שיש, תמיד הם היו בקטנה, עכשיו זה פי מיליון, המריבות בין האחים זה כל היום, הקטנה מפונקת, אז זה פי מיליון מפונקת, הגדול עצלן, אז זה פי מיליון עצלן, כן, זה אני, את מקצינה את הלשון שלה, אבל בעצם היא אומרת, זה סיר לחץ של כל הבעיות שכל השנה היו על השטנה. נכון. יש הרבה הזדמנויות שאנחנו יכולים לראות ולצפות בבעיות היומיומיות שלנו. למשל, שולחן שבת זה גם קצת מראה את המקצין בעיות שהן ביומיום. יציאה לחופש או לטיול, גם אפשר לראות את כל המערך המשפחתי. יש כל מיני הזדמנויות כאלה, אז קודם כל זה לא נורא, צריך לראות במה באמת צריך לטפל, זה טוב. אבל הייתי מציעה לאותה סיגל דווקא שתרשום גם מה נקודות האור במשפחה שלה. מה הרגעים הטובים דווקא במשפחה שלה, לא רק הרגעים של המריבות, יש מין נטייה כזאת להיות עוד פעם מרביות, וכשהם חס וחלילה בטוב, אז לא להגיד כדי שלא יהיה עין הרע, או לא להפריע להם, או לא דווקא להפריע להם. איזה כיף, איך אתם משחקים יפה, איך אתם עוזרים אחד לשני. דווקא לראות, להאיר על נקודות האור בבית, ולראות שהבית שלנו לא כזאת משפחה עושה. קודם כל, תנאי ראשון. אוקיי. כשאנחנו רואים את זה, יש לנו סיכויים לטפל בליקויים גם. יש ליקויים, ואפשר לטפל בהם. אוקיי, טוב, האמת שיש עוד הרבה נושאים, שתי נושאים פה, מה עושים עם נשים, עם מריבות בין אחים, ועם ועוד, אבל בואי נעבור לנושא השלישי, אולי נעשה עוד משדר, כי באמת קיבלנו הרבה תגובות והרבה שאלות, אבל הנושא השלישי, שגם הוא עולה וצף מהשטח, הוא הפחדים של הילדים. התחלנו שלנו, בסדר, מה קורה כשהם אומרים אימא לה? ילדים שחלה בהם איזה רגרסיה, איזה נסיגה, חוזרים להרתי ופחות מתקשרים, ושוב בצדק, כותבת לנו מירי, הילד שמע חדשות לצערי, אפשר להגיד שבימים האלה מומלץ, צריך להיות מנחת הורים מוסמכת, ילדים לא יראו את המשדרים המבהילים האלה של מה קורה בסין וכמה מתו היום באיטליה, חלילה. על ילד שראה מהדורת חדשות שלמה, מבוהל, ממש, איך אתה מוציא אותו מזה? אגב, זה גם עניין מאוד אישי, כי יש דווקא כאלה, אולי גם ילדים, תלוי גם מאוד בגילאים, שדווקא כשרואים את החדשות, רואים שבארץ, למשל, ברוך השם, אין מקרה מוות, ויש איזשהו... אז זה מאוד אישי, אני יודעת למשל, לי אישית מאוד הרגיע, יש סרטון שמסתובב של הרב דוב זינגר, שהוא עצמו, שיהיה בריא, שהוא חולה בקורונה, והוא ממש נותן שיעור מבית החולים, ממיטת חוליו, לי השיעור הזה עשה מאוד טוב, ולכן העברתי אותו לעוד הרבה אנשים, והיו אנשים שהגיבו לי, מה את שולחת את זה? זה נורא מפחיד אותי. זאת אומרת, לפעמים מה שמרגיע את האחד, מפחיד את השני, רוב הילדים בוחרים בהומור, המון ילדים, זה בדיחות קורונה. זה פנטסטי. אני חושבת שגם המבוגרים צריכים להרגיל את הצחוק על השפתיים, כי באמת זה הזמן בשבילו, וזה באמת קצת משחרר. אבל מה שמצחיק אותי זה שלפעמים אמא מנסה להרגיע ילד, שהיא בעצמה מבוהלת ומפוחדת, וזה לא יעבוד. זה פשוט לא יעבוד, זה כמו להטעין מטען במטען ריק, זה לא יכול לעבוד. ולכן זה חוזר עוד פעם להורה עצמו,
כשהוא רגוע, יש לו תשובות כל כך פשוטות. שאלו אותי כמה, איך להסביר לילדים, לילדים הקטנים, שלאימא זה יותר פשוט. מה שלא יודעים, לא יודעים, אבל הילדים לא צריכים את זה. דרך אגב, אני חושבת שהילדים גם קצת פחות פוחדים, כי המחלה היא לא כל כך מחלה שתוקפת ילדים. נכון, יש ילדים חולים בקורונה, אבל זה לא, זה יותר מחלה למבוגרים. וזה גם קצת מרגיע את הילדים, אבל כשמתווכים להם את זה בצורה יותר פשוטה, אז זה די נרגע להם. ההשקעה היא להשקיע בהרגעת ההורים. אם אנחנו נהיה רגועים, זה כמעט אוטומטית יעבור, המסר יעבור גם אליהם בין השורות. לגמרי. לגמרי, זה באמת, האי ודאות זה מפחיד, אבל ככל שיש יותר בהירות, עכשיו יש אנשים באמת שמרוב חרדה גם מפתחים כל מיני תחושות של סוף העולם, מחפשים כל מיני גימטריות של כל מיני דברים שגם אם זה נכון, בעזרת השם, כולנו מאמינים שזה יוביל למשהו טוב, כבר יש גם דברים טובים שקורים בעקבות זה. יש הרבה, יש יותר שקט, גם לטוב, כאילו משהו כזה, כמה שקשה העניין של החתונות באמת, אבל כמה חתונות היו ביומיים האחרונים, וקצת לומדים לשמוח מהמציאות המצומצמת יותר, אני מרגישה שמשהו בוואו, הוואו, כאילו הוואו קיבל כפה. כאילו, בסדר, זה בסדר, גם יותר בשקט, עם כל הקושי, באמת קשה, גם למי שלא חולים, אלה שמבודדים, באמת, הלב שלי, באמת איתם, באמת, אבל זה קשה, אבל זה גם יכול להיות זמן איכותי, כמו שדיברנו על מלחמת המפרץ, שבאמת היה שם פחד בחשש ענקיים, אבל בסופו של דבר, גם היו איכויות. כמה לשתף את הילדים, למשל, סכנה של הקורונה, אתה מצד אחד רוצה שהם ימלאו אחר הוראות הבטיחות, שהם די מבאסות, לשטוף ידיים כל הזמן, ולא לגעת, ולא לצאת, זה נורא קשה לילד תקוע בבית, אז להפחיד כדי שהם יבצעו את הפעולות, למשל, כמה לשתף אותם, זאת שאלה שעלתה דווקא עם דן, גבר, שגם צופה ורוצה לשאול, ושאל כמה לשתף במצוקה הכלכלית, אני חושבת שמה שמשותף אולי ל-100% מהצופים שלנו כרגע, בוודאי ל-100% מאלה שמשדרות כרגע, זה דאגה כלכלית כלשהי, גם אם בעזרת השם יש פרנסה ויהיה בסדר בעזרת השם, אבל 100% מהאנשים, אולי מי שיש לו מפעל לנייר טואלט או מפעל לטישו, הוא עכשיו הרווחים שלו בסי. כן, בדיוק, בדיוק, אבל כל המדינה באיזה סימן שלה אחד גדול, גם בהקשרים האלה, וילדים שומעים לפעמים, סיפרתי קודם על ההרצאות שהתבטלו, אני ילדנו, שמע אותי מספרת את זה בטלפון, ממש נלחץ, האמא, בוטלו 10 הרצאות החודש בוטלו, מה יהיה? עד כמה אתה משתף ילדים, שואל דן, ואני שואלת, גם בקשיים במהלך הזה? זה חוזר תמיד לאותו עיקרון, זה לא משנה אם זה על פיגוע, או על קורונה, או על כלכלה, או על כל דבר. כל דבר שאני מבוהלת, לא כדאי לי לשתף ילדים. כל דבר שאני יותר נרגעת ויותר מסודר לי בבפנים, ולכן שווה לפעמים לאימא ללכת לטיפול, להתייעץ, לחפש שיעורים, לחפש דברים שירגיעו אותה, ואז בפשטות, הילדים קולטים את זה בפשטות, לא צריך להפחיד אותם בשביל לשמור על היגיינה הרצויה כרגע, כי זה חוזר לעניין הזה של סדר יום, הם רואים שזה רציני, הם רואים שההורים באמת מקפידים על רחצת ידיים ועל... הם רואים שעכשיו אסור, ילדים מקבלים, ילדים זה יותר, הם יותר פשוטים, משהו יותר נקי שם. ודרך אגב, גם בעיית הפרנסה היא הרבה שוב בוואו של הפרנסה. נכון שהתבטלו הרצאות, אבל ברוך השם, עדיין, זאת אומרת, גם אם לכולנו, או להרבה מאיתנו, באמת ירד הרבה, באמת יכול להיות יותר קשה, הרי גם זה בעזרת השם, אנחנו מאמינים שיהיה טוב ויהיה בסדר. גם אם תהיה איזושהי תקופה של צמצום, גם מזה אפשר ללמוד הרבה דברים טובים, כשההורים באמת מרגישים ומאמינים את זה. זה השדר לילדים, יהיה טוב. אנחנו עוברים לנושא הרביעי, והוא הזוגיות. בתוך כל זה. אני זוכר שיש גם זוגיות עכשיו, בתוך כל הקורונה הזאת. אחרי החגים, אחרי פסח.
אז שוב, בתוך מה שהופך, אנחנו לא רוצים להגיד סיר לחץ, אבל בתוך בית שבו פתאום כולם ביחד, ואבא ואמא עובדים פחות ונמצאים אולי יותר, או להפך, הכל משתנה, הכל מתערער במובן מסוים. את תמיד מדברת על זה שלא לדבר בשני קולות, נכון? פה יש לנו אלף הזדמנויות ביום, אמא מרשה, אבא לא מרשה, אמא אומרת ככה, אבא אומר ככה. איפה הזוגיות, המרחב הזוגי בתוך כל הטירוף העולמי? אפשר באמת לקחת את כל המצב הזה להזדמנות של בנייה. כי הנה, כמו שאפשר להגיד שהכל בלגן ואבא לא עובד ואימא לא עובד וכולם בבית ושתי קולות וילדים רבים, אפשר להגיד, וואו, שנים חלמתי על זה, הרי בשביל זה אנשים נוסעים מרחקים לנופש, בשביל קצת להשתחרר מעבודה וקצת להיות עם הילדים וקצת להיות בביתי, אז הנה, קיבלנו את זה כבר במתנה. זה הצימר, יש לנו צימר. יש לנו צימר, ועכשיו, מה הפחדים? הרי הפחדים הם חלילה. אני אהיה חולה, ואני אמות, ואני אפרד מילדים, ואיך אני אהיה בלי הזוגיות. אז הנה, עכשיו הפחדים לא קרו. יש לנו לאישה את בעלה, לבעל את אישה, יש לנו את הילדים, אז בואו נהנה עכשיו ממה שיש עכשיו. זה כל כך מצחיק, שמצד אחד, אם אנחנו מפחדים, ואנחנו פורמים את הפחד הזה, אז ממה? אנחנו הפחד הכי גדול, שאני חלילה לא אצטרך להיפרד מהילדים שלי, שאני חלילה לא אצטרך להיפרד מבעלי, שחלילה לא נצטרך להפסיד. אז הנה, זה כאן, אז בואו נשמח מזה. זאת בדיוק התשובה לפחד. אז בואו, הנה אנחנו כאן. אז אבא אמרה אחרת, אז אבא אמר אחרת, זה בסדר, אפשר גם לצחוק מזה. אפשר לצחוק עם הילדים, אפשר, מי שבאמת עם קצת חוש הומור, וגם בלי חוש הומור, אפשר לעשות מזה קצת צחוקים, וממש ליהנות מהביחד הזה. כי זה הרי זו מסעת הנפש האמיתית של כולנו. הרי יש משהו שמזכיר לנו את זה כל הזמן, כולנו פה מתלוננים, ואני לא מספיקה להגיע לכל השאלות של כולם, אבל הרבה שאלות עסקו בזה, בזוגיות, באתגר הזוגי, אבל הנה יש לנו תשובה, מה הדבר היחיד שלא מפסיק, שהוא באמת הכי חיוני למשק, אמרו שרק הדברים החיוניים למשק ימשיכו, אין בתי קפה ואין מוזיאונים, ואין בתי ספר, חתונות, אנחנו רואים מזה את האמונה שלנו בפורמט הזוגי, העובדה שחתונות מתקיימות כל כך הרבה, ובצורה כל כך מרגשת, קטנה, כל כך מיוחדת, זה גם מעיד על העתיד, מעיד במה... ומה כל כך שמחים בחתונה? למה כל כך שמחים בחתונה? כי כל החלום שהם יגיעו פעם למציאות הזאת, שאבא ואמא לא בעבודה ונמצאים עם הבית והילדים וכן וזה, הרי זה מה שרצינו. אז בסוף כשנגיע הרגע הזה, לא שמעתי? רק בלי קורונה, כן. עם קורונה ובלי קורונה, והמציאות הזאת היא מציאות של ברכה בסך הכל. לא של הקורונה, חלילה, פה יש איזה ניסיון באמת, אבל המציאות של הבית, של ההימצאות של כולם בבית. לא, זה כשזה שולח את כולנו, אני שומעת את זה מכל כך הרבה אנשים, שתכננו טיסות, ותכננו נסיעות, ועבודות, ואין סוף דברים. זה ששולח את כולנו הבית הפנימה, זה ממש אולי חזון אחרית הימים שלך. אני הייתי בשתי סדנאות שלך, ובאמת תמיד את נלמדת שהעיקר זה הבית, והנה בסוף המציאות כולה שולחת את כולנו לעשות שיעורי בית. אבל הרעיון הוא ליהנות שם, ליהנות מהמקום הזה, כי זה באמת מקור ההנאה והנחת, חבל לברוח משם. בכלל זה מעניין, כולם נהיו נורא רוחניים, אני לא יודעת אם שמת לב, אבל פעם הייתי צריך להיות אדם גדול בשביל שכל הזמן משלים רוחניים, אומרים שהבעל שם טוב, כל דבר שאתה רואה, אתה צריך ללמוד ממנו לקח מוסרי. היום כל אחת בוואטסאפ, כל דבר שרואים בקורונה הוא כבר השתקפות, אתה יודע, זה מה שמתנו ככה, כל העולם נהיה, כולנו נביאים, כולנו... יש פה משהו, נכון, יש פה משהו ממש מימי הרי, מה שלי הכי בולט בימים האלה, שכל דיבור שדיברנו לפני שעה, בעוד שעתיים הוא כבר לא רלוונטי, דברים מדהים, הדברים משתנים בקצב של באמת, פה זה פחות 100 איש, פה זה 10 אנשים, פה זה רק בידוד, פה זה רק זה, כאילו כל רגע זה... זה זז, זה כבר לא מתכננים משהו פה, אז בעוד יומיים נעשה כך, לא, פתאום בעוד יומיים זה כבר מתפרק לגמרי, זה כבר לא... מדהים, מדהים, נכון. לצפות לבלתי צפוי, בגדול. ממש, טוב. אנחנו עוברים לנושא החמישי והאחרון. בתוך העולם הזה, שתראי כמה דברים קורים ביחד, לא אמרנו מילה על מציאות פוליטית מאוד לא יציבה בישראל, וזה מגיע יחד עם המשבר העולמי של הקורונה. והילדים איתנו בבית, בתוך כל הוראות הבטיחות המוזרות, והפחד, והגבולות, והכל זה קורה בתזמון מיוחד, ערב פסח, אנחנו פחות
חודש לליל הסדר לשבת כבני חורין, שולחן הסדר, מי יודע כמה אנשים ירשו לנו לשבת שם, מי יודע איפה נהיה, אלפים אלפים שתכננו כל מיני חופשות באירופה ובחול ואפילו בארץ, במלונות בארץ, מבינים שצריך להתחיל לנקות את הבית עם, עם כל הילדים ש, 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 שכבר התחילו את, את החופשה. בואי תני לנו גם, גם כרבנית איזה מבט צופה פני עתיד, לאן אנחנו, כן. איך מתחילים בכלל? אני מקווה שחלק מצופנו לא ידחיקו את זה. מבט צופה כרבנית זה לקוות שפסח תהיה באמת זמן של גאולה אמיתית, אנחנו באמת רוצים ומצפים לראות ולחוות ולהיות בגאולה, כמה שיותר להרגיש אותה, אם זה יהיה בחינת משיח ממש בעזרת השם שנזכה, וגם אם עדיין לא, אז באמת בתחושות שלנו, שנראה שקורים כאן דברים, שמתרחשים פה, ש, ש, שזה לא סתם, זה לא סתם עוד יום, יש פה איזשהו תהליך, משהו קורה, וכמו שאמרת, אנשים רוחניים, אני לא חושבת שמישהו יכול לעצום את עיניו ולא לראות שמשהו מתרחש, משהו קורה, והמשהו הזה הוא בטח יהיה משהו טוב מאוד. אז נכון, וזה עצוב, שאנשים תכננו משהו אחר. וכשאנחנו מתכננים משהו אחר, מאוד קשה לנו לקבל את המשהו האחר שהולך לקרות. אבל, וזה נכון על הרבה דברים, גם כשתכננתי שיהיה לי ילד, אני לא יודעת מה, גאון במתמטיקה ובסוף הוא לא, אז גם קשה לי לקבל את זה. איך פעם אמרתי לאיזה אימא שכל כך היה קשה לה עם אחד הילדים, אז אמרתי לה, את יודעת, זאת המתנה שלך מהשם, הילד הזה, הכל כל כך מתוכננת וכל כך מצפיות, הילד הזה הוא המתנה שלך מהשם. אז מה היא ענתה לי? תגידי, הוא נותן מתנה בלי פתק החלפה? מה אמרתי לה? הוא נותן מתנה בלי פתק החלפה. למה? כי הוא לא, למה אנחנו נותנים פתק החלפה? כי אני לא יודעת אם זה יתאים לך, אם זה לא יתאים לך, אם תאהבי את זה, אם לא תאהבי. השם יודע מה מדויק ונכון לנו. אז הוא נותן לנו את המתנות ממש בלי פתקי החלפה. שהוא חושב שזה נכון, לפעמים זה בשביל תפילה שנשנה את רוע הגזרה חלילה. אז לקבל את המציאות, א', אני מקווה שעד פסח באמת יהיה נזכה לשבת בליל הסדר כבני חורים, אבל עוד לפני כן, הילדים בבית נהדר לנצל את זה כבר, שאלו אותי כמה שנמצאים הילדים בבידוד, זה זמן נפלא שהילדים יפתחו ארונות ויתחילו לסדר בחדר, זה זמן נפלא שהילדים יעשו גם הם את הדברים, והם אוהבים, הם נהנים לעשות את זה. זה עוד לא הניקיון המלחיץ הזה של פסח, שאסור שהם יגעו שהם לא יזיזו שם, זה אפשר בכיף. במינונים מתאימים אפשר עדיין ליהנות מזה, ואין לחץ, כי אין כל כך עבודה, המון אנשים לא עובדים, ואין אירועים בערב, ואין, זאת אומרת, בעצם השתחררנו גם מהמון דברים, זה לא נוסף גם הוא על צרינו, אלא שיש... אין לנו מה לעשות, אלא לנקות לפסח, את אומרת. לא, אלא להפעיל את הילדים שינקו לפסח, אלא לעשות משהו שיהיה טוב ויעיל לכל המשפחה. ילד מרגיש מאוד טוב כשהוא עשה, לא רק שנתנו לו כל הזמן, שעשו בשבילו, אלא שהוא נתן מעצמו והוא סידר, והוא ניקה אולי בהזדמנות לדבר על זה. איך רותמים אותם? זה בדיוק מתחבר לשאלה של אילנית, איך רותמים אותם למשימה? אני מנקה ולא מצא אף אחד, וזהו, ורק אני מנקה. איך רותמים את הילדים? זה נושא בפני עצמו, שאיך באמת, כי זה נושא שאני הכי אוהבת, אני חושבת, כי בעיניי, לא רק לפסח, אלא ילד שעוזר בבית, זה ממש טיפולי, כמו רכיבה על סוסים, כמו במוזיקה או ריפוי באומנות, ילד שקשור לבית ועוזר בבית, זה מחבר אותו, זה מחבר לערכים של הבית, לצרכים של הבית, להורים שלו, אבל זה באמת צריך לתרגל ויותר באמת לתת לזה את המקום הזה, רק לדעת כמה זה טוב גם לילד וגם להורים, וכמה ילד מלא סיפוק כשהוא הביא תועלת הביתה, כשהוא נתן ולא רק לקח, כמו כולנו, אף אחד מאיתנו לא רוצה רק לקבל בלי לתת. וגם ילד מתמלא ככה סיפוק שהנה, זה מסודר, זה נקי לפסח כי אני עזרתי, ולא רק כי אני הפרעתי או כועסיתי ורק נתנו לי ופיצו אותי ונתנו לי פרסים. אגב, אני רוצה להגיד להורים, לילדים יותר קטנטנים, זה פשוט כמו איזה קסם, כמו איזה מג'יק, הגיל הזה שבו הם גם יכולים לעזור, אני זוכרת, אני יכולה בצמרמורת להיזכר איך פעם, הוא כבר היה בן 2.5, אז הוא כבר היה צריך להחליף חיתול לאחיו הקטן, אז הוא יכול להביא את החיתול ואת המגבונים, וזה היה פשוט, אני לא הבנתי, אתם לא רק לוקחים, אתם גם נותנים, אתה מביא לי את המגבונים, זה פשוט היסטורי.
ברוך השם, עם הזמן אפשר לעזור יותר ויותר, וזה מהפכה. נכון, אז על זו הדרך, בדיוק אותו דבר, ילד יותר גדול שיכול כבר אולי לבשל אפילו משהו גדול יותר, ילד שיכול קצת לסדר, ילד שיכול רק לעשות עם שפריצר קצת ולנגב חלון, ילד שיכול להביא דברים, וילדים נהנים ושמחים עם זה. אוקיי, אלה היו 40 דקות מאוד מאוד רגועות, אני חושבת שקיבלנו פה מנה מרוכזת של רוגע, כל אחד ואחד לקראת החזרה לתקופה קצת פחות רגועה ו... אז על מי מנוחות כמו השיחה איתך, אבל תודה על העזרה לשאוב קצת מהרוגע הזה. לחזור על 5 הנקודות שהזכרנו, והמנויים של השיעורים שלך, של הקבוצות שלך, מקבלים כמובן הרבה הרבה יותר תכנים, אבל זה שיעור שבאמת פתוח לכולם. פתחנו באימאלה, בפחד, ובזה שצריך להתחבר לשליחות ולכתר, ומכך בעצם להפסיק לפחד ולהתחיל לעבוד כמלכים ומלכות בה. המשכנו לכל הבלגן בבית פנימה, למריבות ולתסכולים וליום שנמרח. דיברנו על הרבה שגרה שמתחילה מי להוריד את הפיג'מה והלאה. לנסות לתת לאיזה לוח, תקני אותי אם אני טועה, אבל איזה סדר יום של שותפות שנעשה יחד עם הילדים מתוך שיתוף פעולה. דיברנו על הפחדים של הילדים עצמם. ילד שמפחד, זה מפחיד, קורונה זה מפחיד. דיברנו איך לנטרל את הפחד שלו, בעיקר על ידי זה שננטרל את הפחד אצלנו. הוא כבר... יבין את זה מאיתנו, זה שדר כזה, כשאנחנו יותר רגועים, זה עובר גם אל הילד, וכמובן שכלי הנשק הכי חשוב, זה הומור, הומור זה פרופורציות, הומור זה בריאות. דיברנו על זוגיות, דבר שאפשר לשכוח בתקופה הזו, אבל חתונות יום-יום מזכירות לנו איך זה גם העיקר. ולסיום דיברנו על פסח, ועל איך להתחיל להתכונן אליו, והנה קיבלנו דווקא הזדמנות להתכונן אליו קצת אחרת השנה, מה נשתנה, הרבה הרבה נשתנה, ונקווה שלטובה. תקראתי נכון, אז בסדר? בהחלט, בהחלט. מצוין, ובעיקר לנחת, להתחבר לנחת. נכון. יפה מאוד, תודה רבה רבה. ושנפגש בקרוב בישראל, בשמחות ובבריאות כולנו. אמן, אמן. להתראות, לילה טוב. שלום, לילה טוב.